נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים, כל היחידות בצה"ל במוד לך גודר על הראשך. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? כל הלוחמות באוויר, הנדסה איסוף וכפיר. כל היחידות בצה"ל באים לך בוטרבו על הראש שלהם, וואי וואי. עוד איקס לנשק, כי כל קלפי ג'ומו חבו שנאפי להלחם גשם כחבות כל קלפי ג'ומו. כל מי שתכנן, כל מי שתמך, כל מי שביצע, כל מי שרצח כל קלפי ג'ומו. הסתבכת כל קלפי ג'ומו, שמעת כל קלפי ג'ומו. נסראללה כל קלפי ג'ומו, מוחמד אף כל קלפי ג'ומו. עניה כל קלפי ג'ומו, אבו בקלאווה כל קלפי ג'ומו. בלח אל תיתו הליפה מיה קליפה כל קלפי ג'ומו. כל היחידות בצה"ל באים לך בוטרבו על הראש שלהם, וואי וואי.